שלום, שלום כולם, אנחנו משחקים פלנט ורסס זומביס. וואי, כולם, נכון שהרבה זמן כבר לא שיחקנו, אבל עכשיו 2024 באב. אתמול זה היה השעה של הסרטון, אבל כיף לראות איתכם, כיף להיות איתכם גם. ואני יודע גם לי, אם זה אתם רוצים להתפלט את זה של בפעמון, אז תצלצלו אם זה אתם רוצים, אם זה זה. אז זה הצ'וקשו, כן? יאללה, מה זה? כן. בסדר, רגע. או שיט. למה קיבלתי סרטון? וואי. איזי, let's squeezy, וואי. אוי לא. שיט. מה נעשה? Woi. Okay, woi. Doshi. Wow. Ano kakakala. Dalam kaki. Oh shit, אבל אין כאן מנוגן, לא יעזור לי. רגע. מה? לא. כי יש לנו מישהו חבר. וואי, כמעט כל הדברים זה כאילו מול על זה. אני לא מבין. קיבלנו הרבה כסף. קיבלנו. יאללה, עכשיו בוא נשחק את הרגיל. אוקיי, בלבל 7 כולם. אנחנו עושים את זה, אנחנו בלבל 7. אני לא יודע מה לעשות כאן. אז יאללה, אוקיי. אני אשים כאן סנפלייר, אוקיי? כי זה הכי טוב בשבילי. כאילו חבר כזה, סנפלייר. וגם זה שם יפה, אבל סנפלייר כזה. כי... לבל 7. אני חייב, זה הכי טוב. זה הדברים הכי טוב שלי. זה עוזר גם. אני יכול עכשיו
חופשיות ברונלס. אני נעשה את הסנפלייר. סליחה. זה יותר טוב בשבילי. קבל לזה. זומבי. אוקיי. הם עושים... נכון שהם עושים חלש, אבל זה גם עוזר להרוג את הזומבי. כי זה הרבה שאלות כאילו. וכאילו, גם פי שידר, אוקיי. אוקיי, יש לי 150 שמש. אני אעשה פשוט עכשיו פלנס, כי זה עוזר מאוד. אבל לא כולם לא תצלצלו בפעמון שלי. כי אנחנו, שים לב, יש לנו דברים, יהיה משהו דברים בסוף, דברים מצחיקים, אבל זה בלי דברים כאלה. וואו, אתם רואים ככה הוא עושה. הפריס הזה זה עושה אותו חלש מאוד. וגם זה עושה גם יותר חלש גם. עכשיו יש כאן פריס. עכשיו יש לי כאן פריס. אבל עכשיו רגע. איך, אני תקוע כאן. אוי, תודה סנפלייר. וואי, זה היה קרוב, וואי. שתי זומביס זה לא בסדר. זה בסדר, שתי זומביס. עכשיו אני אשים כל דברים מהמקומות, אני אשים עכשיו את הפריס, כי אין הרבה פריזים כאן. אוקיי, אני אעשה כאן. תלך על השלוש. או שיטר. רגע, זה יותר קל. זה יותר קל להרוג עם הפריס. כי יש גם פישרדר וגם... כי יש כבר... יאן, סנפלייר... אוקיי, זה לא בעיה בהראשון. לא, אנחנו נעשה אותו. אוי. רגע, כשאני אעשה את הצרי בום. רציתי רק קצת. עכשיו אני לא חייב להיות לחוץ. כי יש לי הרבה דברים. כי השם אוהב אותי וגם תעופו גם את השם. אתם בסדר? יאללה. אחי, הם חלשים, לא הבנתי המשחק הזה שהפלנט הזה, כאילו זה, כאילו הם חלשים. אני חייב לשמור לכאן, זה יש כאן את הזה, אני חייב לשמור לכאן. אבל כולם, אנחנו עדיין מגונים, וואי, זה טוב. כי אני לא לחוץ עכשיו. זה לא דברים זה. פסתי אותך. כן, אבל הם חלשים.
אתם יודעים, אני רוצה שהוא יהיה הראשון. זה כאילו כבר, כי זה הפיס פרוטקט. מה אתה חנוך? יש לי רעיון טוב, כאילו כל הזמן הזה, כאילו, עכשיו אני אשים כל הזמן את זה. אוקיי. כמעט יש לי 1,000, אני יכול לקנות את הכל הדברים. אני חייב לשים את הרונה, צריך שישמור. אני שם כמובן עד שישי. גם ככה אני יכול להימצא לי לזה. אני לא חייב אותם, אני יכול להימצא לי לזה. כולם יש לי עוד שנייה, כולם יש לי 1,000 כאלה. יש לי 1,000 סם. יאללה, אני מוכן. רק נשאר עוד יותר. 30. יאללה, כולם. עוד. משהו קרוב. ואז הם יהיו יותר. יופי, מסתדר. כולם. אנחנו, ניצחנו. היי, כולם. זה יקר. זה בזה של הצ'רי בום. כן, אבל כולם. יש לו טיים, כי לא יכול לעשות כל שנייה. לבל 8, וואי. אתם יודעים מה זה? זה הכי קשה. זה של הזה חזק, זה הכי קשה. וגם הרבה דברים אומרים כאלה, שזה קשה. רגע, שנייה. כן, אני שם כאן. אני חייב אבל את רומל. רגע, אני לא חייב אבל את זה. יאללה, בוא נעשה. יאללה. אוקיי, אני שם כאן סנפלייר, אוקיי. טוב, אני אעשה כאן פרסומת בטח. כולם באנו, אוקיי, הנה זה. שמענו לי גם. עכשיו לבל 8, עכשיו זה יותר קל. וואי, כולם. זה עושה יותר מהר. כי הם רוצים שזה יהיה... שכל דבר צריך לשאול אותם. וגם הרבה בלילה צריך לשאול אותם. אני לא מבין מה זה המשחק הזה כאילו, אבל אני יודע מה המשחק. אני יודע מה זה המשחק הזה. אני פשוט... זה כאילו הליקופטר. מה זה? אני לא מבין בכלל מה קורה כאן. כי פעם זה היה שונה, זה לא היה ככה, ופשוט, יאללה, בוא נעבוד. עכשיו אני לא יודע מה קורה עכשיו אני בכלל לא מבין.
ככה אומרים. השם רוצה שנעשה קצת. השם רוצה כאילו שכנוע עוד יותר סאב, או מה? זה יקר? 200? מה זה אבל בכלל שם? אני אנסה את זה. אבל... Hello! אני אנסה את זה חוץ Let's have some fun. בטח זה עושה... זה עושה 2, נכון! וואי, חייב לעשות את זה, אנחנו לבל 9, כולם... אי אפשר להישאר ככה, אנחנו צריכים... הרבה שאלות יש היום, הרבה דברים, הרבה זה, חייב חשקשוקה. אוי, זה בעיה, אני אשים את זה. אני לא אשים עכשיו את הפריז, אני חייב אותה. 100-500 כמה תקשירים. אני אשים 2 פליירים בטעם. אוקיי. עכשיו אני לא חייב את העזרה שלה, אז... ואני לא יודע מה זה יהיה לבר 9. כי לבר 10 זה יהיה יותר קל לי פשוט. כי יש הרבה דברים, לא צריך לקנות. הכל בראש 2. כולם, בטח תראו את הכל בראש 2, אני שמה, והכל בראש 2. אני שמה ואני אסתגל לעצמי. אני שמה שלי. אני אסתגל להיות כל הזמן הכל בראש, כי אתם אוהבים אותי. אתם גם אוהבים הכל בראש. אוקיי. כולם, אנחנו צריכים עכשיו, אחרי הגילים, אנחנו ננסה לעשות את 200, כי כתוב שזה 2. אני אנסה אוקיי, שלושה. אוקיי. אבל נכון שאימא, אוקיי, כולם, עכשיו בוא נקרא את 200.
יופי. אפילו אני חייב אותו, אני חייב לתת שלום בומבום. אוקיי. שלום בומבום זה הכי טוב. אוהבים צ'רי בומבום. לא. מה כתוב שם. רגע, מה זה הפרסומת הזה? רגע, מה זה הפרסומת? רגע, מה זה... איזה פרסומת קיבלתי? לא, זה לא פרסומת. מה? שיט, עכשיו... וואי, כולם, עכשיו זה כתוב שזה יהרוג אותי.
וואי, כולם תביאו זה טוב. לא, זה טוב שקרות הרבה דברים. זה בלי סן, זה בלי סן. Gizmo Smash. טוב כולם, זה הסיום שלנו כולם. טוב ביי כולם.